מה לעשות כשלא מצליחים להימנע ממתוקים? לפני הכל, אני רוצה להרגיע אתכם. אל תאשימו את עצמכם שאתם אוהבים מתוק. מסתבר שאהבה למתוק מתחילה ברגע שנולדנו. אם ניתן לתינוק שרק נולד לטעום משהו מתוק, מיד נראה לפי הבעות הפנים שלו שהוא מאוד אוהב את זה, וכנראה שמיד יבקש עוד. לעומת זאת, אם ניתן לו משהו חמוץ או מר, נוכל להבחין בקלות שהוא ממש ידחה את זה. הסיבה לזה היא אבולוציונית, ובעצם יש כאן מנגנון הגנה שמתבסס על זה שהטעם המתוק הוא הטעם של חלב האם, ורצוי שהתינוק יימשך אליו. ואילו טעם חמוץ או מר יהיה בדרך כלל טעמם של רעלים. לעומת העדפה הטבעית למתוק שהיא מולדת, את המשיכה לשאר הטעמים אנחנו רוכשים עם השנים. הבעיה שמתעצמת אצלנו במהלך החיים בנוגע לטעם המתוק, וגם דרך אגב עם המלוח, היא שסף המתיקות שלנו יכול להשתנות ולהתעצם. אנחנו נחשפים במהלך החיים שלנו למזונות יותר ויותר מתוקים, או שבמו ידינו אנחנו מוסיפים כל פעם יותר סוכר, וסף המתיקות שלנו הולך ועולה. סיבה נוספת לתשוקה שלנו למזונות מתוקים היא שסוכרים הם בעצם פחממות שגורמות להפרשה של הורמון הסרוטונין, שהוא הורמון שאחראי בין השאר על המצב רוח הטוב שלנו. כשרמת הסרוטונין עולה במוח, מצב הרוח שלנו משתפר, וכבר מגיל צעיר אנחנו מגלים את הקשר בין אכילת פחממות, כגון סוכר, לבין שיפור במצב הרוח שלנו. הסוכר והסרוטונין, אגב, גם מעוררים אצלנו בנוסף תחושה של רוגע ושלווה. וכך מתקבעת אצלנו כבר מגיל צעיר ההתניה שמתוק שווה הרגשה נעימה, וזה גורם לנו לרצות ממנו עוד ועוד. אבל, כמו שההנאה מהמתוק מגיעה מהר, ככה גם הצורך למתוק נוסף מתחדש מהר. והסיבה לזה היא פיזיולוגית. כשאנחנו אוכלים מתוק, רמת הסוכר בדם עולה מהר, ולצערנו גם יורדת מהר, מה שגורר מיד צורך והשתוקקות להעלות אותה חזרה על ידי עוד סוכר. בלי שנדע למה, מתחיל להתגלגל כאן כדור שלג פיזיולוגי של דחף לעוד ועוד מתוק, שקשה מאוד להפסיק אותו. אז מה עושים? הפתרון טמון בצריכה נכונה של פחממות מהסוג הנכון על פני היום. היות והסרוטונין עולה כתגובה לאכילת פחממות בכלל, ולא רק מפחממות שהם סוכרים פשוטים, עדיף לצרוך כל כמה שעות מהפחממות הבריאות, שהן למשל לחם מלא, אורז מלא, או אפילו קטניות. אותן פחממות עשירות בסיבים, לא רק שהן יעלו את רמת הסרוטונין, כך שלא יתעורר בנו הדחף למזונות מתוקים עתירי סוכר כדי לעשות זאת, הן גם ידאגו שרמות הסוכר בדם יעלו לאט וירדו לאט, באופן שלא יגרור אותנו לחשק לעוד ועוד מהם. שווה לנסות, לא?